הסרטון הבא יהיה על קושי רימן. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא מצא את הפונקציה שלמה f של z ששווה u ועוד iv, כך ש-u שווה x בריבוע ועוד 2xy מינוס y בריבוע, ו-f של 0 שווה 0. טוב, קודם כל, מתי יש פונקציה שלמה כזאת בכלל? תהיה פונקציה שלמה כזאת אם u היא הרמונית. אבל שימו לב ש-u היא הרמונית. מה זה אומר הרמונית? זה אומר ש-u היא רציפה או בעלת נגזרות חלקיות רציפות עד סדר שני, שמקיימת ש-uxx ועוד uyy שווה. טוב, זה שהיא רציפה או בעלת נגזרות חלקיות רציפות עד כל סדר זה כי פולינום, זה ברור מאליו. זה ש-UXX ועוד UYY שווה 0, טוב, תעשו את זה, זה לגזור פעמיים את זה לפי X ופעמיים לפי Y ולחבר, זה קל מאוד. תעשו את זה, תקבלו שזה באמת שווה 0. היא באמת הרמונית, אז יש לי פונקציה שלמה כזאת F, וברגע שיש פונקציה שלמה, היא מקיימת את משוואות קושי רימן. מה אני רוצה להגיד בקושי רימן? אז ככה, קודם כל בוא נכתוב את הנגזרות החלקיות. הנגזרות החלקיות זה UX, UY, מינוס vx ו-vy, ונראה מה הקשרים ביניהם. אז ככה, קודם כל u לפי x, אני גם יודע מה זה, כי אני יודע מה זה u, אז זה 2x, פה שאני גוזר לפי x, y הוא קבוע, אז זה פלוס 2y, וזה 0, כי שאני גוזר לפי x, y הוא קבוע. u לפי y, x הוא קבוע, זה 0, זה 2x, זה מינוס 2y, נהדר. מה זה מינוס vx? אין לי מושג, כי אני לא יודע מה זה v, ומה זה vy? אין לי מושג, כי אני לא יודע מה זה v. מה הקשרים פה? אז קושי רימן אומר שהקשרים הם ש-ux שווה vy, וש-uy שווה מינוס vx. איך מתוך זה אני אצליח לגלות את v? אז יש לי שתי אופציות, או שאני עושה לדבר הזה אינטגרל, שם את המינוס פה, ואז את המינוס, ועושה אינטגרל לדבר הזה לפי x. ואז אני מקבל את v, או שאני בא לפה ועושה לחלק הזה אינטגרל לפי y ומקבל מפה את v. אני אלך על החלק הזה. זאת אומרת, בשביל לקבל את v אני אעשה פה אינטגרל לפי y, זה בטל לי את ה-y ואני אקבל את v. זאת אומרת, אני צריך לעשות אינטגרל לפי y לחלק הזה. טוב, בוא נעשה אינטגרל לפי y. כשאני עושה אינטגרל לפי y, x הוא קבוע, אז זה 2xy, זה y בריבוע, והקבוע שלי, בגלל שאני עושה אינטגרל לפי y, אני מזכיר לכם ש-x הוא קבוע, אז הקבוע שלי יכול להיות תלוי ב-x, אז נקרא לו gx. זה הקבוע. כמעט מצאתי את v שביקשו ממני למצוא, כמעט, רק חסר לי הקבוע, אז איך אני אמצא אותו? טוב, אני ניגש למשוואות השניות, ואני עושה בדיוק את מה שכתוב. זאת אומרת, אני אגזור את זה לפי x, שים על זה מינוס, וישווה ל-u לפי y. אז בואו נעשה את זה. לגזור את זה לפי x זה 2y, מינוס זה מינוס 2y, לגזור את זה לפי x זה 0, לגזור את זה לפי x זה g tag x, עם המינוס זה מינוס g tag x. את זה אני צריך להשוות ל-u לפי y, נהדר, זה וזה מצטמצם, נשאר לי שמינוס g tag x שווה 2x, או g tag x שווה מינוס 2x, כשאני עושה לזה אינטגרל לפי x, זה מינוס x בריבוע ועוד קבוע, פעם קבוע מספרי, עשיתי אינטגרל לפונקציה במשתנה 1. יפה, יש לי gx, תציבו פה, קיבלנו את v. אז יש לי את v עד כדי קבוע מספרי. מצוין, ואני מזכיר לכם ש-f זה u ועוד iv, אז קחו את u שנתון לי, את v שהרגע מצאתי, תציבו. איך אני אמצא את ה-c? טוב, בשביל זה יש לי את הנתון הזה, אז שאומרים לי 0, זה, כן, אני מזכיר לכם שאנחנו בסוף ב-x ועוד iy, שאומרים לי 0, זה אומר ש-x שווה 0, וגם y שווה 0. אז איפה שיש x ואיפה שיש y, פה תציבו 0. טוב, מפה לשם תקבלו שזה ic, ואת זה אתם צריכים להשוות ל-0. טוב, אז c שווה 0. קחו אותו, תציבו פה, יש לנו את f שמתאים לנקודה הזאת. עכשיו, אם אתם רוצים לכתוב את זה בצורה של z, יש שתי דרכים, אני אציג את שניהם. קודם כל, שימו לב ש-x בריבוע, ועוד 2xy מינוס y בריבוע. בוא אני אגיד את זה ככה. x בריבוע מינוס y בריבוע, בשביל שאני יכול להגיד x ועוד iy בריבוע, אז בוא נראה מה זה x ועוד iy בריבוע. יש לי בו x בריבוע מינוס y בריבוע, זה החלקים הקיצוניים, ובפנים זה 2ixy. יחזר לי i, אבל טוב, אפשר לקחת אותו מפה, אז אפשר לקחת x בריבוע מינוס i בריבוע ועוד 2x y i, אז זה יהיה x ועוד i y בריבוע, שיותר מאוחר הוא יהיה z בריבוע.
ופה יש לי y בריבוע כפול i מינוס x בריבוע כפול i ושתי x y, טוב, אני רוצה גם משהו כזה, אז מה שאני אעשה, אני יוציא מינוס i גורם משותף, אז יהיה לי x בריבוע מינוס y בריבוע, סליחה, פה זה צריך להיות מינוס y בריבוע כמובן, אז אמרנו, אם אני מוציא מינוס i y גורם משותף, אז יהיה x בריבוע מינוס y בריבוע, כן, ובפנים פה אנחנו נוכל לכתוב 2IXY, כן, אם נכתוב, בגלל שזה 2IXY, ה-I ו-I זה מינוס 1, וזה יתאזן לי, אז נכתוב את הדברים ככה, כן, שוב פה אני מדגיש, נכון שזה 2XY, ובגלל שיצאתי מינוס I גורם משותף, ה-I ו-I זה מינוס 1, עם המינוס פה הוא מתאזן לי, וזה בדיוק ה-2XY שכתובים פה, אז בעצם, כאן כתבתי את זה בכתיב אחר, אבל עכשיו אני מבין, בגלל שזה x ועוד iy בריבוע, וזה x ועוד iy בריבוע, אז אני מבין שזה z בריבוע, וזה מינוס i z בריבוע. וזו התשובה שלי. עכשיו, אם אתם אומרים יש עוד דרך, אז יש עוד דרך יותר קלה אפילו, בואו אני אציג אותה, והיא הולכת ככה. אתם יכולים לבוא לפונקציה שלכם עם ה-x ו-y, ולהציב ב-x z, וב-y 0, אז אני עכשיו טוב פה, ב-y פה תציבו 0, אם תעשו את זה, תבואו פה לפונקציה ותעשו את זה, אז תקבלו ככה, אנחנו מקבלים ככה, z בריבוע, שני זה 0 כי יש y שמה, שלישי זה 0 כי יש y שמה, ואז יש לנו פה i, שוב, הראשון זה 0 כי יש 2xy, אם y שווה 0 זה 0, גם זה 0, ומינוס x בריבוע, x זה z אמרנו, אז זה מינוס z בריבוע. סך הכל, z בריבוע מינוס i z בריבוע, בדיוק כמו מקודם, וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל, שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.